פתאום עושים את זה בספירת העומר. עכשיו, תגיד, יש לכם מדינה? אז איזה מדינה בדיוק יש לכם? הרי יש לנו, שאני אומר לכם, אני מדבר לכם, זה אני מדבר שהרבנים מדברים עם ה... אז קודם כל, מושג מאוד מאוד חשוב שכולם שנבין פה, זה לא תחילת גאולה. כל המושג הזה של ארץ ישראל ומדינת ישראל או מדינת ישראל לא שייכות זה לזה בשום דבר. אנחנו בעצם עוד כוכב בדגל של אמריקה. והכוכב הזה שאתה נמצא בדגל שם, הוא אחד ממדינות ארצות הברית שמנוהלות על ידי, כמובן, המעצמה הזאת, יחד עם הבורג, שהוא נקרא האום. והם בעצם פה שמנהלים את המנידה הזאת, והם עכשיו, בארבע שנים האחרונות, חמש שנים, הם הודיעו באופן רשמי שהם המנהלים. אז גם לפי שיטת כביכול עצמאות, אין רק בביטוי שאנחנו כאילו מבינים, עצמאי, עצמאי בשטח, לא צריך טובות, כמו בשיר, או עצמאות, זאת אומרת שאתה בעצם עצמאי, יש לך צבא, אז תדע לך, אין לך כלום. זאת אומרת, גם לפי השקר הזה שבמילה, אין לך כלום. עכשיו, למה אין לך כלום? ואתה עכשיו, עוד דבר שאני רוצה לגוע בו, זה העניין הזה של החטופים. זה השחת דעת החטופים, כי זאת הייתה תוכנית ידועה מראש. בשביל לחסל, כמעט עד עכשיו חיסלו 10% מהכוח הצבא הסדיר של עם ישראל. אם עכשיו היית פותח מחר כותרות, אומרים איזה מלחמה, 10% מהחיילים שלנו לא מסוגלים לתפקד, מדובר על החיילים הכי טובים שיכולים להיות. זאת אומרת, שהורידו להם ידיים, רגליים, 1,000 מהם הרוגים, 1,000 מהם בטראומות, אלפים בטיפולים, אתם פשוט לא מבינים, לא אתם, אלא מי שמבין או מי שיודע, 200,000 מיש מפונים מהבתים שלהם. זאת אומרת, יש פה מלחמה עצומה, שבה כולם, לא בכלל שמים לב שיש מלחמה והולכים לחגוג. איזה עירייה או איזה בן אדם שהעם שלו, הרי אצל יהודים, מי שיהודי הוא בן או בת ישראל, הרי כשמישהו נפגע, חייל, אתה רואה צעיר, או מישהו שנפגע בפיגועים המתוכננים של השב"כ והמוסד נגדנו, זאת אומרת, אתה כולך בכאבים, אתה לא יכול לישון בלילה, אתה מרגיש כאילו מישהו מהכוח שלך ירד. אז מה הולך פה? עדיין ממשיכים כאילו כלום לא קרה? אותם מנהלי תופת שבעצם מכרו אותך בלי מלח או בלי שקל, הם ממשיכים לשלוט בצבא הזה. ראש המוסד, ראש השב"כ, ראש המודיעין, רמטכ"ל, ראש ממשלה, כל אלה ממשיכים לשלוט. אז זאת אומרת, אלה שרוצחים אותך פיזית, הם השולטים. ולמי הם שייכים? שלהראות לך שיש בו את האח הגדול. עכשיו, לא סתם הכניסו במשך שנים רבות את הסדרה האח הגדול. האח הגדול היא להראות לך שאני אכנס לך לתוך הבית, שאתה תתרגל שיש אח גדול. עכשיו, מי שלא יודע, אני אמרתי את זה בשיעורים קודמים, השם ביבי, ביג בראדר.